שואל את המשנה בסוף מסכת גיטין שאלה. יש שאלה מתי גט הוא תופס ומתי גט אינו תופס. קודם כל נסביר מה זה גט. למה בכלל יש מושג של קידושין? הרי את מקודשת לי. מה זה אומר המילה הזאת? מקודשת. מה זה מקודש? מקודש זה אומר שייך. אפשר גם להגיד מיוחד? לא, מיוחד משון ייחוד, כן. אם תגיד לי, את מיוחדת לי, הכוונה את מיוחדת איתי, כן. מיוחדת לי. ואם כן, את אסורה לעולם כולו. למה יש את המושג הזה בכלל? המושג הזה מגיע משורשו בקבלה. מה היה בהתחלה? בתורת הקבלה, בהתחלה, זכר ונקבה, איך נולדו? נולדו אחור באחור. אז בעצם הזכר והנקבה במציאות זה יחידה אחת. ככה, הנה. הלכו ביחד, אכלו ביחד, זזו ביחד, הכל ביחד. תחילת ההשתלשלות. כן. עוד הרבה לפני החטא, ודאי. ואחרי זה אנחנו כל ראש השנה או ויום כיפור, אנחנו עוסקים במשהו שנקרא נסירה. מה זה הסוד הזה שנקרא נסירה? מה פשט? נסירה אומר שעכשיו הקדוש ברוך הוא באמצעים שלא המקום לפרטם, שהקדוש ברוך הוא מפריד בין, תקשיבו טוב מה אני אומר לכם, בין השלם הזה הוא מפריד אותו לשני חלקים שלמים. יש פה כאילו תקלה. אני חלק זכר, את חלק נקבה, ובעצם אנחנו אחד. אנחנו לא שתיים. מה זה שתיים? אני ואת זה אחד. מה קרה פתאום? הנה, ניסור באזור הצלעות, ניסור, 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 ועכשיו, הנה, יש איש ויש אישה. האם איש ואישה יודעים להיות איש ואישה כל אחד לבד? שאלה. אחת. שאלה שנייה, האם בני האדם יש להם רוח הקודש לדעת שאשתו היא באמת אשתו? אז אנחנו, התורה שלנו, דרך אגב, תדעו, התורה הזאת, התורה היחידה בעולם שמתירה גט. מה זה גט? למה צריך את הגט הזה? גט אומר, אם נתחברו איש ואישה והחיבור לא משתלב זה עם זה עם השנים, כן? כמו שבמוח שלנו יש כאן עצם שנקראת עצם בריח המוח, שהיא העצם הכי חזקה שיש בגוף האדם. למה? כי ככל שאדם מתבגר יותר, העצם הזאת מתגבשת יותר ויותר ויותר, וכאן נהיה פס, שהפס הזה זה המקום הכי חזק בגוף האדם מבחינה של עצמות. אז אותו דבר כאן. האמת צריכה להיות, כשזכו איש ואישה, שכינה ביניהם. מה פשוט שכינה ביניהם? עכשיו הם מקדש, שהמקדש הזה חוזר להיות מה שהיה מגן עדן מקדם, כמו שאנחנו שרים לחתן ולכלה, נכון? כי מי צאתך מגן עדן מקדם. זאת אומרת, אנחנו מאחלים לכם שתחזרו לחוות את החוויה של מה? שאני ואת זה אחד ואין שום הבדל בינינו. אנחנו באמת אחד. אז בכל זאת, אבל אנחנו לא אחד. אחד יכול להתחתן עם אשתו וכל היום שיהיו ביחד יד ביד. מה? היא תלך לסופר, מה הוא יעשה? הוא ילך לעבודה, הוא יתפוס את המקדחה, היא תתפוס ביד השנייה, זה לא עובד. אז בעולם הזה, שנקרא עולם העשייה, תדעו שעולם העשייה נקרא עולם הפירוד. מה זה נקרא עולם הפירוד? מה מפרידים פה? בעולם העשייה נוצר מצב של פירוד בין אורות, שאורות הזכר נפרדים מאורות הנקבה, למרות שלמעלה בסבא דמשפטים אנחנו לומדים שהאיש והאישה היו במקור הנשמות, שמה למעלה מחצב הנשמות הם מנעובה, כמו שמסיימים סדר זרעים וכתוב, חכמים אומרים אנדריגונוס לא יודעים מהו, איש או אישה, לא ידעו להחליט. למה? מנעובה זה זכר ונקבה. טומטום לא אותו דבר. טומטום הוא רק הטום, אבל אנדריגונוס לא יודעים מהו.
כן, בעולם האמת, במחצב הנשמות, כך זה. מה אחר כך, מכילה מקודך, מה אחר כך? יורדים הנשמות, הקדוש ברוך הוא, כתוב בסבת המשפטים, הולך אליך לנשמות, ואומר לנשמה שלמה. הוא לא אומר לזכר לבד ולנקבה לבד. הקדוש ברוך הוא לא יורד בגן עדן העליון להגיד לנשמה בואי תעשי תיקון. לא. למעלה למעלה בהיכל הנשמות, כשאין נשמה שלמה מנעובה זכר ונקבה, ליחידה הקדושה הזאת, הוא אומר בואי תרדי לעשות תיקון. אומרת לו הנשמה לא רוצה. ככה כתוב בספר המשפטים. למה לא רוצה? מפחדת אני לחטוא. ככה אומרת. אומר לה, וזה אנשים הרבה מדלגים על הקטע הזה, ותדעו לכם שאסור לדלג על זה, אומר לה, הנשמה לשם כך נבראת. לחטוא. אחד הסודות הכי עמוקים בתורת הסוד, ואחד הסודות הכי עמוקים באהבת ישראל. אתה לא יכול לאהוב יהודים, אתה לא מבין שחלק מהקיום שלו זה שהוא יחטא. הוא חוטא, זה חלק מהקיום שלו. לא, אני רוצה שתהיה טהור לגמרי. אין, חבל על הזמן ועל העצבים. ואמר דוד למלך לקדוש ברוך הוא, לא יצדק לפניך הכל חי. אחד חוטא חס ושלום בדברים שנראים גדולים ומאוסים, ואחד חוטא באפו. אתה בא לזה אחד, בן אדם, צדיק וזה, שואלים אותו על שידוך. או, תן, תן לחברים, תן. ילדים, אתם אומרים שזה אף מהאוויר או שזה נותנים ביד? חיים, שים לב. מה אני אעשה? קחו, קחו, מלוך אופניים. תן, תן להם קצת. תראה את המושה הזה. בקיצור, תן, תן, מלוך אופניים. אז הנשמה אומרת לקדוש ברוך הוא, לא רוצה אני לרדת. הוא אומר לה, למה? היא אומרת, מפחדת אני לחטוא. פשט. מהו החטא? תחשבו שנייה, מה זה נקרא חטא אם כן? החטא הראשון הוא שהחלק הזכר והחלק הנקבה נפרדים זה מזה. זה החטא. זה החטא. אחרת, מה אומרת הנשמה? הקדוש ברוך הוא, אני מפחדת לחטוא. בסדר, מה החטא שלך? ממה את מפחדת? אני אגיד לך מה אני מפחדת. ממשיך שם הסבא למשפטים ואומר, יורדת הנשמה, מחלק אותה הקדוש ברוך הוא עכשיו לזכר ולנקבה, יורדים לגן עדן העליון, זכר בצד אחד, למה לא השארת לבנות? ונקבה בצד שני, יורדים לגן עדן התחתון, זכר ונקבה בגן עדן התחתון, שדרך אגב זה העולם הזה, זה עולם היצירה שמחובר לעולם עשייה, ויורדים אחר כך הזכר אצל אבא ואמא אחד, והנקבה אצל אבא ואמא אחר. אז עכשיו תשאל שאלה, מה החטא? כתוב על הפתח, חטאת רובץ. בחטא עמדתי מי? בחטא עמדתי מי? נו, אז מה החטא? בלי חטא אפשר להביא... החטא הוא הפירוד. הפירוד שיש בין איש לאשתו, זה עצמו החטא. תשאלו עכשיו למה. מה ההיגיון פה? אומר הזוהר הקדוש במקום אחר. בכל מקום שיש פירוד בעולם הזה, יש רשות ושליטה לסיטרא אחרא להיות שם. הקדוש ברוך הוא אמר, תשמע סיטרא אחרא. אתה חלק מהעולם? כן. אז אני אגיד לך איפה אני אתן לך חלק. איפה אתה נותן לי חלק? איפה שיש פירוד, מותר לך להיות שם. כן, עכשיו תרשו לי ברשותכם לומר לכם הלכה חשובה מאוד שהרבה אנשים מזלזלים בה וחבל. אומר הזוהר הקדוש, בכל כלי שיש מקום שבר בקצה, מותר לסיטרא אחרא לינוק. עכשיו בן אדם יש לו צלחת, הוא אוכל. הצלחת יש לו שבירה, פיצוץ כזה קטן. הצלחת הזאת צריך לזרוק אותה לפח, אין לה מה לעשות בבית שלנו. למה? כי הצלחת הזאת יש רשות, בגלל שנפרד חלק, לסטרא אחרא לשלוט בזה. למה כשנשבר לנו כלי בבית אנחנו אומרים, מזל טוב, מה קרה? אומר הזוהר הקדוש, בכל שבירה בורח חלק הסטרא אחרא מהבית.
הוא בורח, למה? הכלי נשבר, הפח נשבר, נמלה. אז מה, תסביר לי הרב יברוף. לא, אני אמרתי שבמקום השבירה מותר לו להיאחז, אבל אם זה נשבר וזרקת את זה לפח, מה זרקת? זרקת מקום שהיה סטרה אחר עכשיו בתוך הבית שלך יכול לאחוז במזון, אבל אתה שברת את הכלי, שלום, הפח נשבר ואנחנו, הפח נשבר ואנחנו נמלטנו. ממה נמלטנו? מאחיזתו של הסטרה. אם כן, פירוד זה הצער, ולכן נקרא בתורתנו הקדושה שאדם הוא נמצא רווק. אני מאחל לכל מי שרווק מהר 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 ימצא לו זיווג ויתחתן בטוב, לא יתחתן סתם, יתחתן בכיף בטוב. על כן בתורתנו הקדושה שבן אדם לא עלינו ולא עליכם נפרד, סליחה, שהוא עוד צעיר והוא עושה חטאים, איך קוראים לזה? חטאי נעורים, חטות נעורה ופשעי, ואחר כך איך קוראים לזה? ועל כל פשעים תכסה אהבה. מה זה אהבה? אהבה זה י' ג' 13. מה זה 13? מה שאמרת מקודם. אני יכול לקרוא לזה ייחוד? כן. כי 13 זה 1, אהבה זה 1. אז אתה צודק כשאתה אומר, הרי את מיוחדת לי. אבל אתם יודעים, לשון חז"ל, כל אחד בלפי דורו ישתמש בלשון של דורו. אם כן, כשאני מאוחד, כשאני מאוחד בלב ובנפש, האם אני צריך להיות מאוחד שהגופים תהיינה צמודים? או שמה מספיק לי שאני מאוחד במה? לאחרונה, אתם שמים לב, בשיעורים האחרונים אני מאוד, מאוד מקפיד לדבר על מה? על האורות המקיפים של המוח של האדם. במה אני מאוחד? אני מאוחד בזה שלא מסיר דעתי ממך. מה פשוט לא מסיר דעתי ממך? כתוב בהלכה שאישה צריכה שתהיה דעתה נתונה על בעלה. למה? כי אישה כשרה, מה? מה זה אישה דעתה נתונה על בעלה? זאת אומרת שאני מודעת לכך ומרגישה שאתה, אני שייכת לך ואתה שייך לי. זהו. האם המחשבה הזאת היא מספיקה כדי שאנחנו נגרש מבינינו סטרה אחת? כן? למה? כי תכף אנחנו נראה פה בתוך דברי הגמרא, המשנה, שבעצם הפירוד הוא באווירין. אז אם הפירוד זה רק באווירין, אז גם הייחוד נמצא באווירין. דוגמה, אחד יש לו שליח, זה דיברנו, אם אתם זוכרים, שבוע שעבר, יש לו שליח כשר. והשליח הזה אני שולח אותו עכשיו לקדש לי אישה במקום בחוץ לארץ. ואם הוא קידש לי אותה, היא מקודשת לי. היא נמצאת באירופה ואני נמצא בארץ ישראל. איך היא מקודשת לי? במה? בחיבור שאני מכוון להתחבר. אז אפילו שלחתי שליח, אז השליח הזה מספיק לי להתחבר. מה החיבור הזה כל כך חשוב לנו? שאלה. אם אפשר בלי החיבור, עזוב אותי בשקט, תן לחיות בדירת סטודיו 15 מטר, הכל קומפקטי. המיטה בדיוק במקום, אני מושיט את היד, יש לי כוס קפה, אני מזיז את היד, יש לי מעברר, אבל תכלס, לא חיים כל כך, להיות לבד זה לא כל כך חיים. לא טוב להיות אדם לבדו. התורה כשהיא אומרת לא טוב, לא הרבה פעמים, כל החכמים פה שאני לצערי הרב לא זכיתי בחוכמה הזאת של זיכרון, אבל כל מי שיש לו פה את הזיכרון, איפה עוד כתוב לא טוב? אין. לא טוב, היות אדם לבדו. איפה עוד כתוב לא טוב? יש מושג עוד בתורה לא טוב? התורה מדברת רק מטוב. לא טוב, המילה לא טוב, הצירוף הזה? רק אצל האישה כתוב, לא טוב. איך הקדוש ברוך הוא, שכולו טוב, מקור כל הטוב, מביע בכתב, בתורה הקדושה שנכתבת, את המילה לא טוב. איך יכול להיות דבר כזה? זה לא היפוך, הוא כולו טוב. אז מה לא טוב? מזהיר אותנו הקדוש ברוך הוא, מפני מה? מפני הלא טוב. שאומרים שם החז"ל, שהלא טוב לא ישלוט בי.
מי זה הלא טוב? אנחנו כותב בסיפורי מעשיות, הלא טוב. נכון. שהלא טוב לקח אותה. כן. שהוציא המלך מפיו מילה, ואמר בלילה שהלא טוב ייקח אותך. זה סיפור בת המלך והשפחה. בת המלך, סליחה, סיפור בת המלך. ובאמת בבוקר באו ולא מצאו אותה יותר, את הנסיכה. מה זה הלא טוב הזה? הלא טוב המשמעות שלו פירוד. עכשיו אני בכל זאת רוצה לסנגר על הדור שלנו וללמד זכות. כיוון שהקדוש ברוך הוא רוצה בטובתם של בני אדם, וחז ושלום להגיד שהקדוש ברוך הוא רוצה שהלא טוב ישלוט, אסור להגיד את זה. אז על כן הקדוש ברוך הוא מצא לנו פתרון. מה הפתרון? הפתרון הוא קריאת שמע. תקשיבו טוב. בקריאת שמע, בן אדם אומר, שמע ישראל, רבנו, החיים, תדע לך, פשוטים. מי שמסבך אותם רוצה להרחיק יהודי משורש נשמתו. אנחנו רוצים לקרב כל יהודי אל עצמו. ולא רק כל יהודי. כל בן אדם צריך לקרב אותו לחיות. כי מה זה גלות? גלות זה שאנחנו שוחים בים של חושך. מספיק? רוצים, תבוא האור. אז מה עשו? יעקב אבינו אמר לבניו, אתם יודעים, אני רוצה לגלות לכם את קץ הימים. לא נתנו לו לגלות. את הקץ לא גילו לו, אבל את התרופה כן גילו לו. הקץ לא גילו, נכון? לא גילו לנו. תאריך מדויק, מתי יבוא משיח, לא גילו לנו. אבל מה גילה לנו? הוא גילה לנו את הרפואה למעל, החולי הזה שנקרא לא טוב. מה הרפואה, אתם יודעים? שמע ישראל, שתי מילים. השם אלוקנו, שתי מילים. עוד שתיים. רגע, חכה. השם אחד. מה הוא אמר פה? שמע ישראל, שתי מילים, שאין בהם שם השם. השם אלוקנו, שתי מילים המאחדות מה? רחמים ודין. שזה הגלות. השם, רחמים, אחד, אהבה. אמר, תדעו לכם, התהליך של האדם בעולם הזה, שש מילים כנגד 6,000 שנה, כל מילה 1,000 שנים. אמר, שמה? שמעו 1,000 שנים ראשונות, שמעו מהבורא. הבורא התגלה לאדם הראשון, אחר כך הוא בא והוא רצה לראות מה קרה במגדל בבל, הוא שמע שמדברים, זה שמע. 1,000 שני, ישראל, מי שלט? יעקב ובניו. אחר כך התחיל. 1,000 שלישי, 1,000 רביעי, השם אלוקנו, מה זה? תורה. השם אלוקנו, תורה. גלות 2,000 שנה. איך? השם, שלום כבוד הרב. מה זה הגלות, אתם יודעים? הגלות זה שאדם, מה עזוב אותם? הגלות מה זה? הגלות זה, לא. השם, היה לנו 1,000 שנות גלות, השם. היה רחמים וחסדים, תסתכלו כמה תורה נכתבה מאז שחרב בית שני, זה השם. ועכשיו אנחנו באלף האחרון, אחד. מה אחד? אהבה. תדעו לכם שמה שאני אומר לכם, מצאתי בזוהר, מצאתי בהמון המון המון מקומות. מה זה האהבה הזאת? מה זאת אומרת? אל תעוררו את האהבה עד שתכפוץ. מתי חפץ הקדוש ברוך הוא באהבה? הקדוש ברוך הוא חפץ באהבה בדור האחרון. למה זה מסתדר עם מה שחזל אומרים? כי כתוב שבדור האחרון התמעטו הנפשות שבגופות. אז בשביל מה אנשים נולדים? ריבון העולמים. אם אתה לא תעשה שיהיה נפשות שבגופות, אז למה אתה מוליד אנשים? נכון? קושייה. כי זה התמעט, גמרנו. כל הילדים כשנולדים, הלא מה זה, תיקון, תיקון, תיקון. אבל בסוף, כבר אין יותר מה לתקן, גמרנו, תיקנו, תיקנו. אז מה יהיה באלף האחרון? האלף האחרון נקרא אהבה. שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. אומר הרמב״ם הקדוש, שזה בדיוק מתאים לדברנו. אם אני לא טועה בהלכות תלמוד תורה, או בהלכות עבודה זרה, אני לא זוכר, הרב יברוב תכף יתקן אותי, הוא אומר שמה, שהנצרות והאסלאם עשו דבר טוב לעולם. שמה? חילו האסלאם והנצרות רוב עבודה זרה בעולם. עכשיו יש אמונה באל אחד. מתי זה היה הדבר הזה? האלף האחרון, עכשיו שאנחנו חיים בו. באלף האחרון יש מושג של אחד. העולם מקבל מושג,
אפילו שאנחנו לא מסכימים, מה זה לא מסכימים? אנחנו יהודים לא נמיר את דתנו לדת אחרת חלילה, אבל ודאי שיותר טוב שנגיד מיליארד וחצי מוסלמים שיש בעולם מאמינים באללה מאשר להאמין בפסלונים ובכל מיני עבודות זרות ובכל מיני כישופים וכל מיני דברים כאלה. ודאי שזה יותר טוב. אז הרמב״ם אומר שזה שהביאו נצרות ואסלאם לעולם זה סימן לאחד. מתגלה יותר האחד. דרך אגב, מאוד יעניין אתכם, לצערי הרב אתם לא דוברי צרפתית, אבל יש כאן תלמיד אחד שלי שמגיע כל יום חמישי בשמונה, ואני מלמד אותו כל מיני, אנחנו לומדים ביחד כל מיני יסודות בקבלה, ויש לו כמו אתר כזה באינטרנט שנקרא מקור החוכמות בצרפתית, והוא, שאני אומר לו יסוד, אז הוא מחפש מה יש בעולם על הדבר הזה. כיוון שהאינטרנט פתח בעצם את החוכמה לכולם, כל אחד יכול לעלות אתר עם החוכמה שלו, אף אחד לא יגיד לך לא לעלות את זה, אפילו אם אתה לא רוצה במדינה הזאת, תעלה במדינה היא. אז בעצם בתוך האינטרנט היום יש המון מידע. עכשיו המידע הזה תלוי מה אתה עושה איתו, כמו כל דבר בחיים. אמרתי פעם למישהו, גם דף נייר זה דבר משוקץ. אמר לי למה? אמרתי, תשים עליו תמונה לא טובה, זה דבר רע. תכתוב עליו דבר תורה, זה דבר טוב. אי אפשר כל הזמן. אז הוא הצדיק הזה מחפש חוכמות מקבילות, זה נקרא. אני אומר לו יסוד בקבלה, והוא מחפש חוכמות מקבילות. אתם תהיו מאוד מופתעים לשמוע. מה, הוא זורק כאילו כותב מה שאתם נותנים? הוא כותב מילת מפתח, כן? אני אומר לו מילות מפתח בקבלה. הוא מחפש אותם באינטרנט. אתם תהיו מאוד, הרב? לא רק מדע. דוגמה, אני אומר שיש, תשמעו, אני אומר שיש 10 ספירות, אז הוא עכשיו כותב בצרפתית 10 ספירות. עולה לו בגוגל מלא דברים. חלק ממה שעולה זה סתם שטויות, אבל חלק ממה שעולה מציירים לך ככה ככה ככה. תופתעו מאוד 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 לדעת. השם יהיה בעזרנו שהשנה הזאת אנחנו קצת נצא לחוץ לארץ, קצת להסביר כל מיני תורות אור בעולם. אבל תפתעו מאוד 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 לדעת שרוב העולם היום אוחז שהתורה האמיתית היא תורת הקבלה. עכשיו תשאלו איך זה. איך הגיע המצב הזה? הלא תורת היהודים זה דבר שצריך לשרוף ולהרוג ולהשמיד, נכון? אז איך פתאום תורת הקבלה נהיה התורות הבסיס למה? אתם יודעים למה? לפיזיקה קוונטית. איך פיזיקה קוונטית, מעבדה, מתחבר עם דברי הארי הקדוש? שאלה, נכון הרבי אברוב? זה לא מפתיע? תגיד, תורת הקבלה, עזוב אותך רבנו. איך אומרים? משהו, היה פעם איזה זקן באיזה מערה, קראו לו שמעון. היה לו בן אלעזר. עזב אותך, לא אכלו ולא שתו, ליהודים יש כל מיני מיסטיקות וכל מיני מסטיקים, וזה תורת הקבלה, לא? תורת הקבלה היא התורה המדויקת ביותר במציאות החומר. אנשים חושבים שתורת הקבלה היא התורה המדויקת ביותר במציאות הרוח, נכון? אבל הראב"ד הקדוש כותב בספר יצירה, שאם הרוח לא מתלבש בחומר, לא רוח, נכון? אז חוזרים בחזרה לאן? לאדם ולחווה. הקדוש ברוך הוא חתך את האיש מאשתו, ניסר אותם, ועכשיו הביא אותם פנים בפנים, אבל יש ביניהם חלל. מה זה גלות? חלל. עכשיו בן אדם יגיד, אני לא מוציא את הזיווג שלי. אז עכשיו מה נגיד? שחלילה וחס, סטרא אחרא, יושב עליו ויונק ממנו? זה מילים יותר מדי קשות להגיד את זה, מה זה? בן אדם הוא לא רע, מה אתה תגיד לי עכשיו שהוא כולו רע? לא. אז מה הפתרון? יש פתרון. כשאנחנו לומדים בארי הקדוש, או בזוהר הקדוש, שעשועים של הקדוש ברוך הוא, שזה נקרא העלאת מנוגבין. מה זה העלאת מנוגבין? ייחוד עם הקדוש ברוך הוא. מה כתוב לנו שם, אתם יודעים? הארי הקדוש כותב, תורה, מצוות, תקשיב טוב, מעשים טובים. מתי בן אדם עושה מעשים טובים?
שטוב לו. מה זה הטוב של האדם? אוהבים אותו. אמרתי לכם, בוא נלמד זכות קודם כל לאלה שלא נשואים. מה, איך אני אלמד עליהם זכות? לא, אני צריך אישה פה. אומרת לנו התורה הקדושה, וזה סוד, אבל יעקב אבינו שמה שאמרת לכם, שמע ישראל, השם יקר, השם אחד. מה זה אחד? אהבה. מה אומרת לנו התורה? אומרת לנו שהשבים של הקדוש ברוך הוא, תורה, מצוות ומעשים טובים. יש לי שאלה, מעשים טובים לא נכלל במילה מצוות? לא כתוב בתורה? במצוות לא כתוב את זה? יש לך ציוויים, תקדים שלום לכל אדם, תחייך, מה זה ציווי? אז למה אתה קורא לזה מעשים טובים? מה קרה פה? מה נשתנה? נו, רבנו, אבל תקשיב מה אתה אומר בעצמך. המצוות כוללות את המעשים טובים. אני נתתי עכשיו צדקה למישהו, מה עשיתי? מה עשיתי? מצווה. נו, מה עכשיו לקחתי בן אדם, חיבקתי אותו, מה עשיתי? מצווה. אז למה אתה מרבה לי בעלאת מן? תדעו לכם, מנוגבין זה לא דבר פשוט. איך אתה מעלה לי פתאום מעשים טובים? תעזוב אותי. אנא יהוד, תורה ומצוות, ולא רוצה לשמוע מכלום. אם היה ככה חלילה וחס, אז בבית דין של מעלה היה דין. וכתוב, כשעלה ברצונו לברוא את העולם במידת הדין, לא עלתה בידו מסה, שיתף למידת הרחמים. אז אני, אתם יודעים, באתי מעולם של מדע, וסיפורים לא מעניינים אותי כל כך, אותי מעניין מדע מדויק. אני שואל, מה זה שיתפת מידת הרחמים? מה זה? מה הבאת פה? מה הבאת? מי גבר על מי? אם הדין היה גובר, כמו שאנשים לא עלינו ועליכם, רוצים לשפוט בדין את עם ישראל, אז איך מידת הרחמים לא עוזרת? כי הלא היה גובר הדין. אם שיתף למידת הרחמים ונהיה קיום לעולם, מה סימנך? שמידת הרחמים יותר ממידת הדין. אם מידת הרחמים גדלה ממידת הדין, אז עכשיו תגיד לי, מה זה רחמים? ארמית, רחמים זה אהבה. רבנו, הבנתם מה קרה עכשיו? אז מה זה מעשים טובים עכשיו תגידו לי? אהבה. איך תגיד מצוות אהבה? אדוני, תאהב לכל נברא. טוב, תגיד לי איך עושים את זה, בוא. מצווה, אהבת להשם אלוקיך, איך אתה מצווה אותי להשתלט על הרגשות שלי, לאהוב משהו? נו. הרגשות בבשנתתי. אז איך אני עושה את זה? שזה טוב. אם אין תשובה, אנחנו בברוך. אם יש תשובה, אנחנו בגאולה. יש תשובה. התשובה מאוד פשוטה, מה אתה אומר? התקשרות. מה זה התקשרות, כבוד הרב? איך קראת לזה מקודם? הרי את מקודשת לי, ואני קידשתי את בני ישראל. מה זה קידשת אותנו? וקידשתי אתכם מכל העמים להיות לי נכון לעם. מה זה קידשת אותנו? הקדוש ברוך הוא, תסביר, מה עשית? ייחדתי אתכם לי. אז עכשיו אנשים אומרים, מה זה ייחדת אותנו? מה, אנחנו מיוחדים? אנחנו יותר מכולם? לא. אתם ואני אחד. אין פירוט בינינו לעולם. אבל הקדוש ברוך הוא, שנייה, אתה בראת אותי בכל מיני מצבים בחיים, נכון? פעם הבאת אותי בגלגול בן אדם בתוך העיר בני ברק. פעם הבאת אותי בגלגול שנולדתי, אני לא יודע, בצפון אפריקה. פעם הבאת אותי בגלגול שנולדתי ברוסיה. אז איך אני עושה את זה, ריבון העולמים? אם זה בלתי אפשרי לפתור את כל השאלה הזאתי, אז אין שום טענה על עם ישראל, כל אחד יעשה כפי שהוא רוצה, אפשר לעם ישראל. אבל אם יש תשובה למה שאני אומר, אז עכשיו התשובה הזאת צריכה לחול על כל אדם ואדם שנברא. כי שום אדם לא ברא את עצמו. כולנו נבראים של הבורא. אז מה היה התשובה אם כן? מה זה מעשים טובים? זה אהבה. מעשים טובים זה ממתת. הרבי אבו, שתף אותנו.
שמה? תגיד לי מה אתה מחפש, אולי אני אזכור. איך תדע? אם כן, מעשים טובים זה אהבה. איך אנחנו יודעים? ניתנה למשה רבנו ממתת שערי חוכמה. מעשים טובים ראשי תיבות ממתת. הממתת האלה משה רבנו רצה להשיג את שער הנון ולא נתנו לו. למה? כי אם היה מושג שער הנון למעלה, היה נהיה שער הנון למטה. ואם עם ישראל היו נופלים בשער הנון למטה, לא היו יכולים להיגאל. אם כן, הקדוש ברוך הוא מתוך אהבתו אליהם, גילה למשה רבנו רק ממתת שערי קדושה. ולכן הם רק נפלו בממתת שערי תומה. מעשים טובים זה רק דבר אחד. הנועם אלימלך הקדוש אומר, הנועם אלימלך הקדוש אומר, פסול לך את הלוחות. הגמרא אומרת שמפסול את הלוחות נתעשר משה רבנו. אומר הנועם אלימלך הקדוש, איך אפשר להגיד על משה רבנו שחיפש אושר? הוא אומר, פסולת לך. מה זה הפסולת לך? אותם אנשים שחז ושלום רוצים לקרוא להם פסולת, משה רבנו אמר לי הם. לי הם. למה לי הם? כבר הראיתי לכם בתורה כתוב בפרשת שלח. מה כתוב שמה? אומר פרו למשה רבנו, מי ומי הולכים? אז הוא אומר לו, בצוננו, בבקרנו, אחר כך פרשת ניצבים, הוא אומר להם, ואתם ניצבים כולכם היום, יש מילה כולכם, ראשיכם, שבטיכם, איפה הצון והבקר נעלמו? הצון והבקר, אומר הזוהר הקדוש, בעירין, האדם שאינו יודע. למה הוא לא יודע? כי אף אחד לא אהב אותו להודיע לו. ולכן כתוב ידע אדם את חווה. מה זה ידיעה אם כן? חיבור. אתה רוצה כזה? כך, תעשה לו כוסית רבנו. הוא כבר נהיה לו כאב ראש מלהסתכל לשם. תנו, תמסתל אותו קצת. רבנו, תשתה קצת, יסם, תן לו. אתה תשתה מזה, אז תפסיק להסתכל. כך, שתה. לחיים. יאללה, בחתונת ביתך תזמין אותי. בעוד כמה חודשים. נו, תשתה. אומן! תשתה, מה, אתה צוחק עלינו? עוד קצת. לא יקרה לך כלום, תבוא פעם ליער, תראה איך שותים. זה הכל. עכשיו נפתח הלב, המוח. אמר לי מישהו שהיה לומד עם הרב כדורי, שהרב כדורי היה מוזג להם כוסית לפני הלימוד, ערק. אז שאלו אותו, הרב, למה צריך את זה לפני הלימוד? אמר להם, אמר להם, הדלק הזה פותח את הסתימה שיש בין הלב למוח. צריך שיעבור המידע, אז הדלק הזה פותח את הסתימה. או, הרב טאובר, אתה רואה? הוא רוצה עוד. תן לו. זה לבן, טהור. בקיצור, אנחנו ממשיכים. אם כן, מה זה גט? גט זה לא עלינו ולא עליכם, שליטת המוות וההפרדה, על מה? על נשמה אחת מאוחדת. אבל בכל זאת אנחנו יודעים שיש גיטין בעולם, אז מה יעשו אנשים שנשארים לבד? צריך לחבר אותם אל מקור שנקרא אהבה. מה זה נקרא אהבה? השם אוהב אותך בכל מצב שבו אתה נמצא, וזה ראשית גאולתך. שאם לא תאמין באהבה הזאת של הקדוש ברוך הוא, שהיא אהבה בסיסית לבני האדם, לבעלי חיים, לצומחים ולדוממים, לא תבין לעולם, לעולם לא תבין מה הרצון של הקדוש ברוך הוא מהאדם. לכן רבותיי, כתוב פה, יצא אשמה בעיר מקודשת. הרי זו מקודשת. איזה מין משנה זאת? מה זה יצא אשמה בעיר? אנשים כתוב שהולכים לתינוקות ושואלים, תגיד, זאת נשואה או לא? אם הילדים אומרים כן נשואה, נשואה. מה, איפה הקידושין? איפה הכתובה? איפה הטבעת? מה זה נשואה? מה קרה פה?
יצא שמה בעיר. מה זה שמה? יצא שמה, שמה זה שם? היי. היא גרמה, האישה הזאת, ששם השם ניכר עליה. איך היא גרמה לזה? במעשיה, במצוותיה ובתורתה. אם אנחנו רואים שהיא הולכת בכיסוי ראש, אז היא מראה במעשיה, אני עכשיו מכסה את ראשי, אז אני מקודשת לאיש. יופי. אז אם את מראה, את עושה שם השם שניכר עלייך. מקודשת. מגורשת, איך? תראו איך זה יצא. הוא כותב במשנה ככה, זה דיוקים. יצא שמה בעיר מקודשת, הרי זו מקודשת. קודם שמה, אחר כך, פה כתוב. רק רגע, זו גימטריה אחד? זו, גימטריה, ג' כן. מקודשת. מגורשת. איך פתאום נהיה מגורשת? תגיד, יצא שמה בעיר מגורשת, מגורשת, לא. המגורשת, הרי זו מגורשת. איזה מין שפה זאת? המגורשת, הרי זו מגורשת. מה באת להגיד לי פה? מקודם אמרת לי, יצא שמה של האישה הזאת בעיר מקודשת, הרי זו מקודשת. את תגיד לי באותה לשון, יצא שמה בעיר מגורשת, הרי זו מגורשת. לא. המגורשת, הרי זו מגורשת. תדעו לכם, מונח פה סוד. אתם יודעים מה הסוד המונח? שתצליחו. אמן. מגורשת. מה כתוב שם בחז"ל? יש הלכה, תדעו לכם. יש מגורשת הלב. עוד לא נתן לגט, כבר אסורה עליו. יש אחת שהיא שונה את בעלה. עוד לא קיבלה גט, היא מגורשת. הגירושין זה הפירוד הלבבות. עוד לפני שנעשה מעשה הגט 12 השורות בפני הדיינים, כבר יש לי פה פירוד. פירוד זה שליטת הסתרה החלו עלינו ועליכם. יכול אדם להיות נשוי, אין בעיה. יש לו טבעת, יש לה טבעת, הם גרים באותו בית. אבל זה מגורשת. למה? אין כבר ביניהם יש פירוד. תדעו לכם שעם ישראל, סליחה? מגורשת הלב. עם ישראל שלנו הקדושים, אני אומר לכם דבר, אם לא שיש לי כוחות עכשיו הייתי בוכה הרבה. מה זה שאתה אומר על עם ישראל? מגורש אתה מהשם יתברך? לא, אומרים לנו, אתה לא טוב, אתה לא יהודי, אתה לא צדיק, אתה רשע, אתה בוגד, אתה נוכל. שמת את השם הזה עליו? שליטת הסתרה אחרא עליו, סופו נופל. נופל, הבן אדם נופל. אחר כך אתה אומר, אוי, תראה את הבן אדם הזה, איך הוא עזב את הדת? הוא עזב את הדת או עזבת אותו? לכן צריך להיזהר. לא מגורשת. אנחנו אין לנו פירוד מהקדוש ברוך הוא לעולם. לא בגוף ולא בנפש, לעולם לעולם. היה מעשה, סיפרתי לכם כבר. הרבה צדיקים, יש כאלה סיפורים, שהיו יהודים שלא שמרו ולא שום דבר, וכשהגיעה שעת השמד, הנה סיפר לי החתן של הרב מרדכי, סיפר לי שבגרמניה היה יהודי אחד מומר, מה זה מומר? כופר, שונא יהודים, היה יורד לחייהם, עלה היטלר לשלטון עם מחשימו, ובאו לעיר של הבן אדם הזה, היהודי הזה, הוא היה ראש העיר. אז אמרו לו, אתה יהודי? אמר להם, לא רק שאני לא יהודי, אני שונא יהודים, ורוצים הוכחה, אני גם ירוג לכם יהודים מול הפנים. אמרו, בוא נה, זה שונא יהודים. אבל מה? הלשינו עליו. יש חברים בכל מקום. חק, מלא חברים. הלשינו עליו, הוא יהודי. מה עשו, אתם יודעים? פרסו ספר תורה על הרצפה, אמרו לו, תדרוך. לא יכול להיות. אמרו לו, ז'יל! אמר להם, כן, ז'יד. ז'יד. אמרו לו, אתה יודע מה היה העונה שלך? אנחנו נגלול אותך בספר תורה ונשרוף אותך חי. או שתמיר את דתך. הכומר החמוד, היפה הזה, המתוק. לא רוצה להגיד לכם איזה ריח רע יש להם בפה, אבל לא נורא. נו, מה עשה?
הרב מרדכי, מה הוא עשה? נפש. העלו אותו על המוקד, שרפו אותו לעיני כולם. גרמנים לא היו גם נגד הנוצרים בכללי, כאילו? לא, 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 הם היו עם הנוצרים. היה משהו נגד דת בכללי. לא, לא, לא. מה, אצלב קרס, זה הם המציאו את זה. לא, זה הכל עניין של... אצלב קרס זה לא ראש. רבנו, הכל טוב, בואו לא ניכנס לזה לוויכוח זה. הוא בלבד שלא יש שם אמתלה. עכשיו פרטום המשנה מכניסה לנו פה מושג מעניין מאוד. מה זה אמתלה? מה זה המילה הזאת? אמתלה. אמתלה זה שיהיה תירוץ. אתה יודע מה זה תירוץ רבנו? כשצריך תירוץ פשוט שיש קושייה, נכון? אם אין קושייה אין תירוץ. תסתכלו במילה אמתלה, א', מ', ת', ל', א', מת, לב. הלב מת. איך הצליחו להרוג את הלב, אתם יודעים? שמו את המילה מת, אמתלה מת, והפרידו את הבית לשתי אלפים. הפרידו את האלף הראשונה מהאלף האחרונה. מה היה האלף הראשונה? היקה. מה היה האלף האחרונה? אדנות. פרדו, עשו פירוד בעולמות. מת. מה זה המתלה? תירוץ. מה קרה? איזו היא המתלה? גירש איש פלוני את אשתו על תנאי. הוא לא באמת רוצה להתגרש ממנה. הוא אומר לשמי, את מגורשת אם יקרה לי ככה וככה וככה. יש פעמים שזה תופס, ויש פעמים שלא תופס. איך היא עכשיו המסכנה הזאת? תלויה בין שמיים לארץ. תחליט, אני מגורשת או לא מגורשת. לא, את חצי. מה זה חצי? מה אתה... חצי? שאני חוזר מהעבודה, את אשתי. שאני טס לחוץ לארץ, את לא אשתי. איך אפשר לחיות ככה? זה נקרא חיים? זה לא חיים. אומר פה, זרק לקידושי הספק קרוב לה, ספק קרוב לו, הרי זוהי המתלה. מה זה אומר? זה אומר שבעצם המציאות שלנו, זה כמו שאני לומד איתכם בשבועות האחרונים הרבה את הנושא הזה, הלוואי ותיקחו את זה ללבכם ממש. המציאות שלנו זה השדות האלקטרומגנטיים המקיפים אותנו. השדות האלקטרומגנטיים האלה, הרבה לומדים אותם בעניין של קידושים וגיטים. למה? כי כשהוא אומר לך, אתם זוכרים פעם לימדתי אתכם, שאם הוא זורק את זה והיא על הגג, ואם נכנס באוויר הגג, גט תופס. איך זה יכול להיות? מה זה? תעשה לה, תיתן לה את הגט. לא. אם זה נכנס באווירים שהיא נמצאת בהם, הגט הזה, אז היא כבר מגורשת. איך יכול להיות שהיא קיבלה את הגט? הלא זה נפל בחזרה לרצפה. עצם זה שנכנס באווירים שלה. אנחנו צריכים לדעת. אני אומר לכם את זה, כי זה דבר שכל יום, כל יום, כל היום, אנחנו נלחמים את המלחמה המעייפת הזאת, וחבל לבזבז את הזמן להילחם. עדיף לאהוב. כדי שבן אדם באמת יוכל ללכת באלף האחרון, שזה שיא החשיכה רגע לפני האור הגדול, לימד אותנו יעקב אבינו, השם אחד, אהבה. אם בן אדם רוצה באמת כל הזמן לצאת מאווירים שחונקים אותו, מחשבות רעות, אנשים שרודפים אותך, מחשבות שרודפות אותך, חלומות לא טובים, הורים לא יודע מה, מה שאתם רק רוצים, תעשה דבר אחד בדור האחרון. תתחבר ותתקשר באהבה. למי? עכשיו תשאל למי? אתם תהיו מאוד מופתעים מהתשובה. תאהב מה שאתה אוכל. תאהב מה שאתה מריח. תאהב מה שאתה לובש. תאהב את האנשים שסביבך. תאהב מה שאתה עושה. יותר ויותר אנשים בעולם רוצים רק לאהוב. הם כבר לא מעניין אותם בחומר. הם יודעים שאם עובדים קצת, מרוויחים קצת, יכולים לגור קצת. אבל מה אני צריך יותר מהקצת הזה עם קצת דשא? מה אני צריך לגור במגדל קומה 60? למה? כי אני פעם שאני בא מהמטוס, אני רוצה לראות את הזריחה ואת השקיעה, אני לא יודע מה. מה יש לך? אתה חי בעולם של ייחוד או אתה חי בעולם של פירוד?
וזה מה שעושה את ההבדל. דרך אגב, תדעו שתבוא הגאולה בקרוב ממש. הגאולה, אתם תראו, היא תתגלה על ידי ייחוד השם. מה זה ייחוד השם? לימד אותי מורי חיים. שיבוא מיכאל כהן גדול, ויתקע בשופר גדול, ויבקעו השמיים לשתיים. יראו העולמות. הוא אומר, לב הרשעים ייבקע, יישבר. בלי מלחמה. ולב הצדיקים יחזיק. עכשיו אני שואל אתכם שאלה. מה זה רשע ומה זה צדיק? שאלה טובה מאוד. האוהב ולא אוהב. מי שכל היום מתעסק רק לשנוא אחרים ורק לדבר שטויות ורק לשון הרע ורק הוצאת שם רע ובזבז את כל היום שלו לעשות רע כל היום, מגורשת? הרי את מגורשת. אתה מתעסק כל היום בהפרדות? לך מפה. ומי שכל היום וכל הלילה מתעסק במה? לאהוב. אם אתה לא מצליח לאהוב אנשים, תאהב את הלימוד. אתה לא מצליח לאהוב את הלימוד, תאהב משהו. אפילו אוכל. אפילו אוכל. אתם יודעים מה אומר הרמב״ם הקדוש? שאם אדם יאכל מעט מן הרע, לא יזיק לגופו כמו שיאכל הרבה מן הטוב. אנשים לא יודעים כלום, צריך ללמוד רמב״ם. רמב״ם זה היסוד ההלכתי למציאות האדם. תלמד רמב״ם. אז אני אומר לך, מה רמב״ם? תקועים באיזה דף גמרא 30 שנה והכל בסדר. בטח, הגמרא מציל הרי אדם, הולכה אותך לחיים שכולם טוב והכל בסדר. אם אתה אוהב את זה, מצוין. ואם לא, תחפש מה אתה כן אוהב. לכן מה ש... זה כתוב בנביא, אדם ילמד אחד שליבו חפץ. לכן תורה של אהבה היא לא תורה שאני רב עם כל העולם כולו, נהפוך הוא. אני רוצה באלף האחרון למצוא את המקור שטוב לי איתו. זה כל מה שאני רוצה. וכשטוב לי, מה יקרה? לימד אותנו מורי חיים זצ"ל, מדרך הטוב להיטיב. אתם יודעים, הייתי יושב אצלו, היו באים אנשים, אתם מכירים את הטובי לב האלה? יש אנשים טובי לב, כל הזמן עוזרים לכולם. טובי לב, טובי לב. וישבו אצל מורי חיים חצי שעה רק מספרים לו כמה הם עוזרים וכמה הם טובי לב וכמה הם טובי לב. ובסוף, בעלי עזב אותי, הבן שלי לא מדבר איתי, אתה לא מאמין מורי חיים, מה קרה? הדודה הזאת, כל כך עזרתי לה בבית חולים, לא רוצה לשמוע ממני בכלל. איך זה? העולם רע. היה אומר להם מורי חיים, תגיד לי, איך מדרך הטוב להטיב או מדרך הטוב להרע? להטיב. אז איך אתה מטיב ועושה רע? אתה יודע שאתה לא מטיב. בטח שאתה לא מטיב. חרפה, אחד גדול. זה הכל בשביל כבוד ובשביל גאווה. נו, אז זה הטבה? זה לא הטבה. אם אתה מטיב, השני טוב לו. אבל אם אתה עושה דברים והשני רע לו, איזה מין הטבה זו? זה הטבה? זה לא הטבה. לכן אנחנו צריכים ללמוד. דווקא ממסכת גיטין, שאנחנו צריכים לדעת שיש גט, גיטין לפני קידושין. אנחנו צריכים לדעת להיזהר מהפירוד וממה שגורם לנו לפירוד. לפני שאנחנו בכלל מתחברים. לכן כתוב, סור מרע ועשה טוב. בקש שלום ורודפהו. אתה רוצה להיות איש שלום ולרדוף שלום? קודם כל סור מרע. אתה יודע לסור מרע? אתה יודע להפסיק לסנוע את השכן שלך ששם לך את הפח הזה ולתמיד מול הדלת? אתה יכול להפסיק לסנוע אותו? סור מרע. אחר כך, עשה טוב. אני אגיד לך מה תעשה. אני, היה לי פעם כזה סיפור. יש פח הזה ולבי, אני מוריד. אתה רוצה שאני אעבוד אצלך בחינם? אולי בשביל זה באתי לעולם. אחרי שלוש פעמים שאתה מוריד לו את הזבל, לא, אין יותר שקית זבל. אין. נלמה, מה קרה? לא יודע. המלאכים עושים מזה אור. אבל אם תריב איתו כל פעם ותדפוק לו בדלת ותשאיר לו את הזבל מול הדלת ותריב איתו ותשנא אותו וזה מה יהיה? 30 שנה יכולים להילחם. אתם יודעים, יש לי בת אחת, לומדת טיפול רגשי. זה מאוד באופנה פה. אז אני אמרתי לה, בשביל התעודות, לכי תלמדי. אחרי כמה שיעורים, עשו להם, יאללה, בוא נתחיל לפתוח את הלבבות. זקנה, הצדיקה הזאת, ילדה צעירה. היו שם נשים מבוגרות וזה. חזרה הביתה, לבנה ככה. בוכה. מה קרה, יבינתי? מה קרה לך? אמרתי לי, אבא, איפה שלחת אותי? אמרתי, שלחתי אותך תמיד תעודה, מה אכפת לנו מכל השטויות שלהם? אמרת לי, מה אתה? טוב, דיברה עם אמא שלה. מה מסתבר?
אמרו יאללה, מבחן שטח, בוא ניסע קצת ברגשות שלכם. אומרת, הייתה שם אישה, היא הכניסה אותה למצב תודעה, שתבח שמו, כללה שכנה 40 שנה כללות. והיא שונאת אותה, והיא מכשפה, וכללות של רחוב. אישה חסידית עם הכובע והשפוץ וכל מה שאתה רוצה. אז היא אשתה, אז הבת שלי אומרת לה, למה? איך הגעת לזה? איך הגעת לה? איך בן אדם? היא חזרה הביתה? לא, היא חזרה הביתה ככה, אומרת, אני לא רוצה ללמוד. מה קרה? היא אומרת, מה, אנשים בגיל 60 שונאים? איך יכול להיות דבר כזה? 60 שנה אתה שונא שכן? מה, אתה לא נורמלי? היא הוציאה צפרדעים וחרקים והשם ישמור. אז אני אמרתי לבת שלי, תשמעי, כיוון ששילמנו, תגידי למורה שאבא שלך אמר שהיא תביא תעודה וניפגש אולי אי פעם, עדיף שלא. אבל זה זוועה, רבותיי. לכן אני אומר לכם, מי שרוצה ליהנות מהעונג הנפלא שנקרא להיברא, נבראתי, אני כלום, רק נבראתי. רק יואב באלף האחרון. רק תתעסק במה? תחפש איפה טוב לך. אמרתי לאחד האנשים פה, לאחרונה מסכן, כל מיני טיפשים, החליטו שהם יותר חכמים מהטיפשים. מלחמת טיפשים. אמרתי לו, ידידי, אהובי, בוא שב פה, הכל שלך, גם תקבל כוס קפה. אנחנו אוהבים אותך, עזוב אותנו מטיפשים. עזוב אותנו מטיפשים, בשביל מה אתה מתעסק בזה בכלל? תתעסק באוהבים. הסתכל עליי, הוא אומר לי, אבל מה עם החשמל? אמרתי לו, זה כמה עולה? 10 שקל ביום. כמה שווה שליהודי יושב במקום שאוהבים אותו? כמה זה שווה? כמה כסף? הוא חוזר הביתה, הוא יותר שמח. כמה שווה החיוך שהוא משמח את הילדים שלו? הוא חוזר הביתה, יש לו נחת עם אשתו. אחרת הוא בעצבים מסכן. כל היום רודפים, אחרי בן אדם. אתה שואל אחרי מה אתם רודפים? ריבון העולמים. אני אגיד לכם אחרי מה הם רודפים. הרוח מפרדת רודפת אותם. ואנחנו, יש לנו, ורוח נכון חדש בקרבי. מה זה רוח נכון? קודש ברוך הוא חדש בקרבי אהבה. עזוב אותי, לא רוצה אותי, לא צריך, שלום, ביי, אני הולך. אבל מה עם כל הרכוש? מה שווה רכוש אם בן אדם מת? מה שווה רכוש? היינו בהילולה של מוריחיים. הגיע שם איזה יהודי, לא הכרתי אותו. אני לא יודע מי זה בכלל. רואה אותי, התחבקנו, בכינו. יהודי בן 70 אולי. בוכה, אני מצביע מה קרה. מה, הוא בן החשמונאים בבחור הזה? הוא נראה בן 70 וזה. הוא אומר לי, הייתי כל כך זקוק שמישהו יחבק אותי. אני עובר כזה, הוא עובר עכשיו מסכן, דברים לא נעימים בחיים. הוא אומר, אף אחד לא מחבק אותי. אני צריך שמישהו... הוא אומר, פתאום באת, חיבקת אותי. אז הוא אומר, בכיתי. חיבוק, חיבוק, חיבוק. חיבוק זה דבר גם... לא עשיתי כלום. לא, עשיתי משהו? חיבקתי אותו, אמרתי לו, אני אוהב אותך. הוא אומר לי, אתה לא מכיר אותי, אמרתי לו, בגלל זה אני אוהב אותך. אבל אימא... לא, זה בדיחות, אמרו, אל תתחיל מתחת לשולחן, שם לשלוח לי. אז לכן, כל אחד ואחד שנדע, איך אומרים, הנועם אלימלך, אנחנו לומדים פה כל יום שישי, ויש לו את התפילה שלו הקדושה, אדר רבה. אני יודע שהחתן שלי, הצדיק, לא רוצה לשיר, אבל הוא יש פה כן מישהו שיודע לשיר, ונסיים את השיעור הזה, עד הרבה תן בליבנו נזכה כל אחד ואחד חברנו עד הרבה תן בליבנו שנראה כל אחד במעלת חברנו ולא וחיסוי נוי נו איך זה ממשיך הבנו?
ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.